שלום, ברוכים הבאים, שמחה שהצטרפתם אליי, שמחה להיות פה איתכם שוב, והיום אנחנו מדברים על כולסטרול טוב וכולסטרול רע ומה שביניהם. כלומר, היום נדבר על פרופיל השומנים שלנו בבדיקות דם. הסרטון הזה מתאים לצפייה גם לאנשים שהם יש להם שומנים בדם והם על טיפול תרופתי כבר, וגם על כאלה שעדיין לא התחילו טיפול תרופתי. אז בואו נתחיל, נעלה את המצגת וככה. אז בואו נתחיל. השומן בדם שהכי שכיח לדבר איתו זה הכולסטרול, או לדבר עליו, זה הכולסטרול. מה זה כולסטרול? זה תרכובת אורגנית שהיא מאוד חשובה לגוף. אנחנו שומעים כולסטרול, אז התודעה שלנו אומרת, וואי, לא טוב, צריך להוריד כולסטרול, מפחיד כולסטרול, אבל לא, כולסטרול זו תרכובת אורגנית שהיא חשובה לגוף. היא לוקחת חלק בהרבה תהליכים ביוכימיים בגוף. היא חלק מהסטרוקטורה של הממברנה של התא, שעוטפת את התא ושומרת על התכולה שלו. היא מסייעת בכל מיני תהליכים של הבאה של חומרים מחוץ לתא אל תוך התא. היא לוקחת חלק ביצירת סטרואידים, ביצירת הורמונים, והיא מסייעת גם בהולכה עצבית, ולמעשה הגוף צריך אותה, ולכן הוא גם מייצר אותה. אתם יודעים שהמיתוס אומר שאנחנו אוכלים שומנים ואז יש לנו כולסטרול. אז לא. 15% בלבד מהכולסטרול בא מהאוכל. אז מאיפה באים כל ה-85%? מהכבד. ולכן אנחנו חייבים לדאוג שהתפקוד של הכבד יהיה תקין, כך שלא ייצר ברמה מוגזמת כולסטרול וייצור לנו בעיה רפואית. נעבור הלאה. ומה זה פרופיל השומנים? זה לא בדיקה אחת, אלא יש לנו כמה סוגים שנחשבים כפרופיל השומנים הקלאסי. אז יש לנו כולסטרול כללי שאנחנו נדבר עליו, יש לנו כולסטרול רע שנקרא LDL, יש לנו כולסטרול טוב שנקרא HDL, ויש לנו את הטריגליצרידים. אז בואו נשמע מה כל אחד ואחד מהם. אז נתחיל עם הכולסטרול הרע, ה-LDL. זה תרכובת שומנית שיש לה מעטפת שהיא אוהבת מים, הידרופילית. ואז היא מסייעת לכולסטרול, שכולסטרול הוא שומני, דווקא לעבור בסביבה מימית, קרי במחזור הדם, ולהיכנס אל תאי הגוף השונים. עכשיו, מה קורה כשיש לנו עודף כולסטרול? אז הכולסטרול לא מגיע לתאים, והוא שוקע בתוך דפנות כלי הדם. עכשיו, אם אתם רואים פה בתמונה ששמתי לכם, אתם רואים את הצהוב. הצהוב זה השומן ששוקע, הכולסטרול ששוקע על הדפנות. עכשיו, כשהוא שוקע על הדפנות ומרפד את הדפנות של כלי הדם בשומן, מה שקורה, הם נהיים יותר צרים, ואז זרם הדם לא יכול לפרוץ באותה או לנוע באותו קצב שצריך, ואז הוא נע בלחץ יותר גדול, וזה לחץ דם. אתם יכולים להשוות את זה לצינור בגינה.
כשאנחנו, הצינור רגיל, אז יש לחץ מסוים, כשאנחנו קצת מצרים אותו, אנחנו מקבלים לחץ יותר גבוה. אז זה מה שעושה ה-LDL, מצר לנו, גורם ליצירת פלקים על הדפנות של העורקים, מצר לנו אותם, מעלה לנו את הלחץ דם, וגורם לנו לבעיות לבביות ומחלות לב שונות. ושאת the end of the day יכולים להוביל גם לשבץ מוחי, גם לשבץ לבבי, ואפילו למוות. אז זה קולסטרול שאנחנו צריכים לדאוג שהוא יהיה בערכים הנכונים. וכאן אנחנו כדי לראות איך אנחנו עושים את זה. עכשיו, ה-HDL לעומתו הוא הקולסטרול הטוב. הוא למעשה פחית הזבל, מסעית הזבל של כלי הדם. הוא לוקח את הקולסטרול העודפים, מנקה את כלי הדם, ומסייע להחזרת הקולסטרול חזרה אל הכבד. שמה הוא מתפנה באמצעות תהליך שמערב מלחם הרע, ובזכותו פחות ופחות הפלאקים, כמות הפלאקים יורדת. אבל הוא צריך להיות מעל מינימום מסוים כדי שהוא יוכל לעשות את זה. אז קולסטרול הטוב, ה-HDL, הוא חשוב לנו שיהיה מעל, אנחנו עוד מעט נדבר על הערכים, מעל גבול מסוים, כדי שהוא יוכל לעשות את העבודה שלו, וזה לנקות את כלי הדם, מסעית הזבל שמפנה את העודפים של הקולסטרול מכלי הדם. והפרופיל הרביעי זה הטריגליצרידים. הטריגליצרידים הם נוצרים בגוף מצריכה מוגברת של פחמימות. מאוד קל להוריד טריגליצרידים ברגע שמפסיקים לקחת פחמימות. והטריגליצרידים זה צורה שבה הגוף שומר לנו או מאחסן את המזון. כלומר, אנחנו אוכלים יותר מדי פחמימות, התהליך בגוף, הגוף באיזשהו שלב שזה יותר מדי מייצר גליקוגן בכבד, שזה מה שנקרא רב סוכר, שהצטברות של הרבה מולקולות של סוכר, ועד גבול מסוים. אם אנחנו עוברים את הגבול הזה, אז הוא כבר מתחיל ליצור לנו שומן, והשומן שהוא יוצר זה הטריגליצרידים. ורמות גבוהות של טריגליצרידים מעל הנורמה, זה סיכון לטרשת עורקים, למחלות לב, לכבד שומני ולסכרת. אז מי שיש לו טריגליצרידים גבוהים, חייב לעשות הורדה משמעותית בכמות הפחמימות שהוא צורך. זה לגבי הטריגליצרידים. עכשיו, לגבי סך הכל קולסטרול, שזו הבדיקה שבדרך כלל אנחנו מתייחסים אליה, אז למעשה זו נוסחה, והיא מחושבת על ידי ערך ה-HDL, LDL והטריגליצרידים. חיבור ביניהם יוצר לנו את סך הכל הקולסטרול. והמטרה שלנו שה-HDL יהיה גבוה, שיפנה את הקולסטרול, וה-LDL יהיה נמוך, כדי שלא ייווצר לנו פלאקים בכלי הדם. ואיזה טווחים מומלצים? קודם כל אני חייבת שתשימו לב לתמונה, מאוד אהבתי את התמונה הזאת של הבחור שאומר לא, אני לא ירקות ופירות, ורואים בתוך הבטן שלו כמות של עוגיות ועוגות, והוא, זאת הצורה שהוא מייצר את הפרופיל שומנים לא תקין.
אז מן התמונה הזאת מרמזת על מה שאנחנו הולכים לדבר בהמשך, על התזונה והכולסטרול, אבל אם נראה את הטווחים המומלצים, אז אנחנו צריכים שהכולסטרול יהיה מתחת ל-200 מיליגרם לדציליטר, והוא צריך להיות, ה-LDL שלנו צריך להיות מתחת ל-134 מיליגרם לדציליטר, ה-HDL שלנו צריך להיות מעל 40, והטריגליצרידים צריכים להיות מעל 150. מי שרוצה, צלמו לכם את המסך הזה, כדי שכשיהיה לכם בדיקות דם, תוכלו לעשות את זה. למרות שבדרך כלל בבדיקת הדם, אתם מקבלים ערכים של הנורמה, וזה בדרך כלל רשום. אז איך אנחנו יכולים לשפר את התוצאות? קודם כל באופן טבעי, כאלה שעוד לא התחילו תהליך תרופתי, וגם אלה שהתחילו במקביל לתהליך התרופתי, חשוב לדעת מה לעשות. אז תלוי מה לא תקין, איזה ערך לא תקין אצלכם, אם זה הכולסטרול הטוב, הרע, או הטריגליצרידים. אז, או הטוטל כמובן. אז מה אנחנו עושים? אז קודם כל, אם זה ה-LDL, הדבר ראשון צריך להימנע משומני טרנס. מה זה שומני טרנס? בורקסים, כל הדברים ששמים עם מרגרינות למיניהם, זה שומני טרנס, והם ממש סכנה למי שסובל מ-LDL גבוה. כן, לצרוך אומגה 3, כי אני אתן לכם דוגמה מה קורה כשאנחנו צורכים אומגה 3. אומגה 3 היא גם שומן, אז על פניו, בלוגיקה, במחשבה, אתה אומר, מה, כדי, לא, יש לנו הרבה שומנים בדם, אז אני אקח עוד שומן כדי להוריד שומנים בדם? אז בוא נעשה אנלוגיה לחומרי ניקוי. אם אני רוצה לנקות שומן מהכיור, אם אני אשטוף את זה במים, השומן ירד? לא. במה הוא ירד? אם אני אשטוף את זה במשהו שומני, שיכול להמיס אותו. וזה בדיוק העניין שאנשים, וזה דעות קדומות, וזה מיתוסים קדומים, שאם יש שומנים בדם, אסור לאכול שומנים בדם. נהפוך הוא. צריך לאכול שומנים בדם, כי זאת הדרך להיפטר משומנים. אבל צריך לאכול את השומנים הטובים, הנכונים. וכאן אנחנו ללמוד על זה. אז אומגה 3 הוא שומן מצוין, שיש לו גם פעילות שהיא נוגדת דלקת, הדלקת הקבועה, האינפלמיישן, מה שדיברנו כבר בכל ההרצאות הקודמות, שמאוד חשוב להוריד אותה בגוף, אז אומגה 3 זה אחד הכלים שיכולים להוריד את הדלקת הזאת, וכן חשוב לשמור על משקל גוף תקין, כדי להוריד את ה-LDL. עכשיו, חשוב לדעת שהנטייה ל-LDL גבוה היא נטייה תורשתית. והרבה פעמים אנשים אומרים, אין לי מה לעשות, האמא שלי הייתה ככה, האבא שלי, הסבא שלי, הסבתא שלי. זה נכון, זה תורשתי. אבל זה תורשתי עד 30%. 70% אנחנו יכולים להשפיע על ידי שינוי באורח החיים. אז חשוב לדעת שנכון הגנטיקה היא משפיעה, אבל שנו את אורח החיים על מנת לא ליפול בסטטיסטיקה ובגנטיקה המשפחתית למי שיש. אז זה לגבי ה-LDL. עכשיו לגבי הכולסטרול הטוב, ה-HDL, אז ככה, הדבר הכי שמעלה את ה-HDL, ואנחנו רוצים להעלות אותו,
אתם זוכרים, מעל 40 מיליגרם לדציליטר. הדבר היחידי שיכול להעלות אותו בצורה משמעותית, זה ספורט, פעילות גופנית. היא כל כך חשובה בגוף, ובין היתר היא חשובה כדי להעלות את הקולסטרול הטוב שלנו. אז לכן להקפיד על פעילות, מי שיש לו HDL נמוך, להכניס בסדר היום ממש פעילות אירובית. ה-HDL בדרך כלל עולה מפעילות אירובית, אם כי גם פעילות של כוח זה חשוב, כי זה מגדיל את המסה של השרירים וגם את המטאבוליזם הבסיסי שלנו. אבל לצורך העלאת ה-HDL חשוב פעילות אירובית. תעשו כל יום בין חצי שעה ל-45 דקות פעילות אירובית, כדי, לא חייב להיות ברצוף כמובן, אבל כדי כן לעלות את הקולסטרול הטוב שלנו, וכמובן להימנע משומנים רבועים ולצרוך אומגה 3. גם צריכה של אומגה 3, גם מעלה, יש הרבה מחקרים שמראים שמעלה את ה-HDL. לגבי הטריגליצרידים, אז קודם כל, כמו שאמרנו, פחמימות. פחמימות, להימנע מצריכת יתר של פחמימות, וכמה שפחות פחמימות, ככה ירדו לנו הטריגליצרידים. עכשיו, צריך לקחת בחשבון שגם אלכוהול בגוף עובר להיות כמו גלוקוז, כמו פחמימה, כמו סוכר, ולכן חשוב גם להימנע לחלוטין, למי שיש טריגליצרידים גבוהים, להימנע לחלוטין מאלכוהול, ולנסות לשמור על משקל גוף תקין, וכמובן צריכה של אומגה 3 גם כן עוזרת לנו בהורדת טריגליצרידים. אבל בעיקר הכי חשוב זה להוריד את הפחמימות בקטע של הטריגליצרידים. רגע. עכשיו, למי שלפני לקיחת תרופות או כבר לוקח תרופות, אז קודם כל, התרופות המקובלות להורדת הקולסטרול זה משפחת הסטטינים. עכשיו, הסטטינים זה תרופות שהן כבר מעל 30 שנה בשוק. הן משפחה של תרופות ותיקות. אגב, הן התרופה הנמכרת ביותר גם בארץ וגם בעולם. והסטטינים נחשבים לתרופות בטוחות, והסוגים של הסטטינים הם נבדלים איפה הם משבשים את פעילות האנזים שיוצר את הקולסטרול. ואני רוצה להסביר. יצירת הקולסטרול הוא תהליך ביוכימי בגוף של מאות תהליכים קטנים שבסופו של דבר מתקבל מצד אחד קולסטרול, מצד שני חומר שנקרא קואנזים Q10, שהוא מאוד מאוד חשוב לפעילות הלב. עכשיו, מה שקורה זה הרבה פעמים, כאילו לאורך הדרך, יש לנו, כמו שאמרתי, מאות תהליכים כימיים עד שאנחנו מקבלים את התוצרים הסופיים. עכשיו, תלוי איפה בתהליכים הכימיים האלה מנטרלים את האנזים שעושה את התהליך. ואז מה שקורה, אנחנו באמת מפסיקים את יצור הקולסטרול, אבל בו זמנית אנחנו מפסיקים את יצור ה-Q10, אבל ה-Q10 חשוב לפעילות הלבבית שלנו. אז מה עשינו? מצד אחד הורדנו את הקולסטרול, מצד שני פגענו בפעילות הלבבית שלנו, פגענו באחד הדברים שהוא חשוב ללב שלנו. אז חשוב לדעת, אם אתם במקרה כן לוקחים סטטינים, אז המשיכו, זה בסדר, זו תרופה בטוחה, אבל קחו יחד עם זה Q-Enzyme Q10,
קונזים Q10, כדי להחזיר לכם את החומר הזה שהוא חשוב לבריאות הלב שלנו. עכשיו, מה קורה עם תופעות הלוואי של הסטטינים? לפעמים חשוב שתדעו שזה מהסטטינים, אז ואז הרופא יכול להמליץ לכם על סוג אחר. יכול להיות שאחד, סוג אחד הוא טוב לכם וסוג אחר לא טוב לכם. אז אם יש לכם, אתם לוקחים סטטינים ואתם חשים בכאבי מפרקים, אם יש קריאה של גידים או התאבות של הגידים, אם יש לכם חוסר תיאבון, אם יש לכם נשירת שיער, אם יש לכם עלייה גדולה במשקל שאתם לא מצליחים לבקר אותה, אז זה דברים שהם יחסית מאוד שכיחים כשלוקחים סטטינים. יש תופעות לוואי שהן יותר נדירות, כמו דלקת בלבלב או נוירופתיה, אבל זה יותר לאנשים שיש להם רגישות יתר לסטטינים. ובאופן כללי, רוב התופעות חולפות כשאנחנו מפסיקים. זאת אומרת, אם הטיפול לא טוב לכם, אתם ניגשים לרופא והוא יכול להחליף תרופה או להפסיק את התרופה, והתופעה תחלוף. זאת אומרת, זה לא משהו שהוא יישאר. עכשיו, הנושא של כאבי שרירים, אני יודעת שהוא נושא מאוד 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 מציק להרבה אנשים שמשתמשים בסטטינים. אז קחו לכם Q10, תנטרלו את הבעיה גם של הכאבים של השרירים, ותתחילו ללכת על אורח חיים בריא. עכשיו, אז כמו שאני אסכם, בסופו של דבר אנחנו נשארים עם גם בנושא של קולסטרול, כמו הרבה נושאים אחרים שאנחנו מדברים עליהם כאן, אז אורח חיים בריא הוא דבר שהוא חשוב להוריד ולהשיג פרופיל שומנים בריא, כי כמו שאמרנו, את השומנים אנחנו צריכים בגוף, אבל אנחנו צריכים אותם ברמה הנדרשת, ולכן הקפידו על פעילות גופנית אירובית, גם אירובית, גם כוח, אבל שיהיה כל יום איזה 30, אפילו 45 דקות של אירובית, עלו במדרגות במקום לעלות במעלית, תשאיר את האוטו קצת יותר רחוק ממקום העבודה ולכו קצת ברגל. תעשו תזונה עשירה בירקות, בפירות, בקטניות, בדגים ובדגנים מלאים, על מנת שיהיה לכם את הוויטמינים המינרליים שאנחנו צריכים בשביל לספק לגוף את כל מה שצריך. וצריכו שומנים בריאים. מה זה שומנים בריאים? זה שמן זית, זה אבוקדו, זה שקדים, זה גוזי מלך, ואל תיקחו, ממש תימנעו מבורקסים למיניהם, מכל הדברים שעשויים על בסיס מרגרינה, וכמובן שאם יש טריגליצרידים גבוהים, ממש תפחיתו את נושא של הפחמימות. עכשיו, אני רוצה להמליץ באופן אישי, אני מאוד אוהבת את השלישייה הזאת